היי, כאן שוב סרגי צ'רניקו בירון למובילין, היום 22 לדצמבר, בינתיים עדיין שנת 2021, ואנחנו נדבר היום על הלאמה. לפני יום הושבעה ממשלה חדשה בברלין. הממשלה החדשה מורכבת מאותם שלושת המפלגות שניהלו את ברלין בקדנציה הקודמת, המפלגה הקומוניסטית די לינקה, מפלגה סוציאל דמוקרטית SPD, ומפלגה ירוקה, די גרונה. השנה בברלין היה משאל עם שהכריע שתושבי ברלין רוצים להלאים את הדירות מקונצרנים הגדולים. קונצרנים שמחזיקים ב-3,000 דירות ויותר. זה לא נוגע במשקיעים קטנים שמחזיקים בפחות מ-3,000 דירות. אז רוב ברלינאים הצביעו בעד. עכשיו, יש שתי בעיות. בעיה אחת, שמשאל עם בברלין אינו מחייב את אף אחד. הוא רק ממליץ. ודבר שני, שהלאמה מנוגדת לחוקה הגרמנית. עכשיו, המפלגה שיזמה את החוק, מפלגה קומוניסטית די לינקה, רוצה בהלאמה. מפלגה הירוקה, גם סוציאליסטית, די גרונה, היא לא יודעת להחליט, היא לא נגד, היא לא בעד, ומפלגה סוציאל דמוקרטית, SPD, מתנגדת. אבל כדי לא להסתכסך עם הבוחרים, ראש עיריית ברלין החדשה העבירה את הנושא לטיפול של עורכי דין. לכן הכל ייקח זמן, לדעתי לפחות חצי שנה, עד שעורכי דין יגידו משהו. אז בינתיים אין מה לדאוג, תירשמו לערוץ, תשימו לייקים ותשתפו את הידיעה, ואנחנו נמשיך לעקוב. תודה רבה, סרגי צ'רניק, ברלין מובילין, ביי.